לשנים רבות, נעימות וטובות, סייעתא דשמיא. אתם זוכרים שיש כוח גדול בסוד שבפרשה הזאת, ויצא. מה הסגולה של זה? מה הסגולה? גם בחיי שרה יש התנצלות שזה, זה השידוכים של יצחק ורבקה, ובעצם זה לידת עם ישראל. כל שנה בבעצם, אבל קורא לזה שבוע של לידת עם ישראל. ולידה צריך שתי מרכיבים. צריך מרכיב של הזיווג, ומרכיב של הילדים. וזה נקודה של חוזר בנאור. יש לנו כלל ביסוד, שהביא אדוננו רבנו הרשש, זכותו יגן עלינו. וזה כדאי שילבוא אתכם תמיד בכל שלב ביהדות. בכל שלב ביהדות עומד השלב והכלל הזה, של חוזר ונאור, פירוש כל מאורה שקרה בתולדות עם ישראל בהיסטוריה, בזמן אבותינו ואבות אבותינו, אדבות העולם, זכותה מגן אלינו, שלנו מעשה התחלת הכל, אז כל פעם שמגיע בשנה, במעגל השנה, התאריך או הזמן, אותה בחינה מתחדשת ומתעוררת בשמיים למעלה מאוד. דוגמה לדבר, היה נס שקרית ים סוף. מתי הוא היה? שביעי של פסח. כל שנה בשביעי של פסח, לשביעי של פסח, מתעוררת אותה מלחמה שהייתה בשמיים, מימינים ומשמאלים, מה יש מימין ומשמאל למעלה? לא, יש מלמדי זכות, מלמדי חובה. ובסוף, בדעת השם, מתגברים, וגבר ישראל וכו'. ואותו דבר, למשל פורים, היה, יכתב לה בדם, אמרו בגמרא, לא בדם, אלא בטית. נכון, זוכרים את הגמרא? מתעוררות במחלוקת, ועוד פעם מלחמה, מגבר הקדושה. להבדיל בין המצרים, מה קרה? גבר הצד השני. אז לכן העבודה כפולה בבין המצרים כל שנה, להגביר דווקא אהבת ישראל, ודווקא זהירות יותר בכמה עניינים, כדי שיהיה בגבר ישראל היינו צד הקדושה. אותו דבר, מאורע שקרה עם אבותינו. כל מה שקרה איתם, חוזר ונאור, באוויר של העולם עוד פעם. נפקא מינה שזה את רצון. להבין את זה, יש המון המון סוגים לאין ארוך בנשמות הקדושות, אבל יש בחתך כללי, יש שתי סוגים מרכזיים. יש נקרא לזה נשמות כלליות ויש פרטיות. ככל שנשמה היא צינור ומחבר ומקשר, ומעין החנוכיה שמחברת וקושרת הרבה הרבה נשמות וענפים אליה ושורשים אליה, יותר כללית. יש כאלו שהם בתקן פרטי, כי הם אחרים לעצמם, לחיים שלהם, יכול להיות אישה, ילדים, משפחה, פרנסה, עבודה, לימוד תורה, קדושה, דביקות וכו'. ויש כאלו ששייכים לכלל ישראל. כל תנועה שלהם זה כלל ישראל. אצלם כל תנועה, גם בחיי הפרט שלהם, זה הוראה לכלל. בפרט אצל האבות הקדושים, שכל תנועה של האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, אבותינו ושבטיה, זה הוראה לכל הכלל ישראל, כי כל אחד מהם הוא היה הכלל. יהיה נשמה כללית. ובשבוע הזה מתואר העבודה של יעקב אבינו, שיעקב אבינו יצא מבית אביו, ומשם יעקב אבינו המשיך לכיוון חרן. פתאום יבדת אל מידר, מה? אפשר עברתם קום שבוע אבותיי, ולא התבלדתי, מיד נתן לדעתו לחזור קפצה לו הארץ. ושינה הקדוש ברוך הוא את הטבע של העולם, שתמיד השם משוקעת ל-12 שעות, אותו יום, קדימה כמה וכמה שעות, למה? שהייתה באמצע היום. למה? אמר הקדוש ברוך אפשר צדיק זה בא לבית מלוני, ויפטר בלולינה, והייתה מחלוקת אותו לילה גדולה. ומתוך המחלוקת קם, אחדות גדולה מאוד. יצאה אבן אחת, והאבן הזאת, אשר שמתי עם הצבע, יהיה בית אלוהים. ומשם, וישא יעקב רגליו, ברוך אתה אדוני אלוהיך העולם, שקודם יורו. וישא יעקב רגליו, מה זה בעיסה שנשאו רגליו, שהיה רגליו נשאות אותו מעליהן, בתוך השמחה שהיה לו, קיבל איזה שמחה כזאת, שתבח שמו ותישאי נירוח, כלילות, השמחה מחיה ממש את הנפש, היא עוזרת כלילות בשמחה, בהתלהבות, ושתבח שמו לה, כוח עזרים האדיר, ואחר כך, ותישאי נירוח, ואחר כך, מגיע השלב העצום, מגיע השלב אחר כך העצום של, של, של המפגש של יעקב עם רחל, מפגש לדורות, פתאום ראה שהיא לא נכנסת איתו לקבר, התחיל לבכות, מה הקשר קבר?
עד הפעם ראשונה רואה את הקלה שלו מתחיל לבכות. למה? בגלל הקבר. מה? עד הקבר חבר, עוד החופה, קידושין, טבעת. כבר חושבים על הקבר. אלא שהיה שם עניין גדול, מכוון גדול, מאת השם יתברך מן השמיים. שהמקום שלה כללי, והיא קשורה בכלל ישראל, כלל ישראל קשורים בה ותלויים בה. בעתידים לצאת בזמן נבוזר אדן, אומר רבה הקדוש רבי יורם מיכאל, לגלות. ואז יעברו שם עשרת השבטים. עוד היום לא חזרו, יחזרו בדעת השם בקרוב מהרה בימינו, תוך כדי דיבור ואת משיח צדקנו ברחמים. אז הם יחזרו, כרגע שלנו יהודה ובנימין וקצת לוי. אבל כל שאר השבטים, יתר עשרת השבטים לא איתנו. ומאז הם יצאו ועברו דרך אפרת, ויצא מקברה, וזעקה והתחננה להשם יתברך עליהם. יש. עוד מקום שמצאנו, שהרחל יצא מגדרה ומקברה, זה תיאור בסדר הדורות. יוסף הורד מצרימה, שיוסף נמכר, הורידו אותם סוחרים למצרים, והיו מכים אותו בדרך, והיה בוכה וזועק, והיו מכים אותו מכות נמרצות, והיה פניו חולניות, מהאימה ופחד שהוא, שקיבל בבור, לא, זה נקרא בלשון הגמרא, לא נבלע בו דמו מסכן. כל אדם שהוא הסתלק מהפניקה, הוא נכנס עד 300 נחשים כאלו, מאיימים, פחד פחדים. יש דעות נוראות בחז"ל, איזה עומק הבור היה. ובאיזה נס הצליח לעלות משם. ולא נשאר לו דם, כי באמת זה פלא פלאים. איך בחור יפה תואר כזה, הלך ו-20 כסף. אין דבר כזה, אפילו נעל בית, אולי יותר מה. ובן אדם, יפה תואר, ממות עולם לא היה יפה תואר כמו יוסף. שופרי די יוסף מעין שופרי די יעקב אבינו. שופרי די יעקב אבינו מעין שופרי די אדם קדמה. הרב יורד את הספר שם שאני אראה אתכם. תודה רבה. אז באמת מה הביור בזה? אבל העניין הוא שלא נבלע בו אדם, הוא היה בפניקה נורא ממה שקרה שם. והפניקה הזה עשה לו, עשה מצב חולני. והם היו מכים בו, הוסיפו לו עוד צער על צער, ואז פתאום הגיעו, הם ירדו למצרים דרך אפרת, איך שהם עברו במסלול שלהם, משכם, שמכיר שכם, וירדו. אז רק הוא זיהה את המקום של הקבר של אמא שלו, הצליח לברוח להם מהגלה, והיה בוכה, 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 בוכה על הקבר שלה, עד שיצא מהקבר שלה, ודיברה איתו, ונגלתה עליו, שזה שליחות גדולה, הוא הראשון שיורד לשם, בעתידים כולם לרדת אחריו, ונתנו כמה הוראות, וכוח, ולגלות, והוא עושה לדרך לבניו, קיבל הרבה הרבה עידוד וכוח, מות השיחה. תראו בסדר הדורות, קורע לב, אני קורא את זה, אבל מרגש מאוד. אותו דבר גם שעברו עשרת השבטים, בימי נבוזרדן, שמשמו, סנחריב, כל עניינים שם, יצאו לגלות, ואז גם עברו דרכה. גם זעקו, והיא זעקה איתם יחד. אז אם כן, זה צורך של כלל ישראל. זה שליחות של כלל ישראל. ואחר כך, אתה רואה את סדר לידת השבטים. ובכלל סדר הזיווג איך הגיע. והוויתור של הרחל אליה. והעניין של התקללות של לאה. ואחר כך הרחל, פקידת לאה בבנים, מרצף לענר. השפחות שנכנסו גם לעניינים. למעשה מי אלו שפחות. הרחל ולאה היו אחיות תאומות. שיעקב הגיע, היו בנות את ו' שנים, שנשא אותם בנות 22 שנים, בנות כף ב' שנים, היו תאומות, רחל ולאה, לאה גדולה ורחל, ביניהם רגעים, ואחר כך, ובילה וזלפה גם תאומות, אבל בני הפילגש, תראו כל זה בסדר הדורות, ואז לבן נתן, בילה נתן לרחל, זלפה ללאה, סימנך ברזל, בלעה רחל, זלפה לאה, סימנך, כך קיבלנו כל זה מהבא. ואז סדר לידת השבטים, וכל שבט במהות שלו, עם כל שבט מי נולד איתו. תראו בסדר הדורות, מתי כל שבט נולד, איזה תאריך הוא נולד, מה האבן שלו בחושן, מה הקשר בין השם והזמן והאבן בחושן לתאריך שלו, לזיווג שלו, איך קראו לאשתו של כל שבט. זה מעניין, זה יפה. וכל זה בתוך הפרשה שלנו. ובסוף הפרשה, נוסרי יתן שפן שפת חתן, ויצא יעקב מבאר שבע, ויברח יעקב. יעקב יצא מחרן.
20 שנה שהצדיק היה שם, פתאום עושר וכבוד, בסדר הדורות ראיתי כתוב, 3 שנים אחרי שיעקב הגיע לחרן, השם בירך את לבן מאוד בעבר עושר, מאיך שהוא הגיע כבר, היה מקום עני מאוד, לא היה בעולם מקום עני, יותר מביאפרה כמו חרן, והעניות שם קשה מאוד, ובזכות שיעקב הגיע, תאשר המקום, ביגל את האבן, אבן שמשקל שלה צריך 40 גיבורים כמו מנופים להרים אותה, וגמר אמרו גדולה כמו טבריה, ויעקב הגיע אותה לבד, ומי שיעקב הגיע, ראה שיש להם בעיה עם המים, יש להם בעיה של צרות עין, יש להם בעיה של דברים קשים של קדושה, של ניוף, של עבירות חמורות, הוכיח אותם, ואז תכף לצדיק, תמיד חכם ברכה, תכף תמיד חכם ברכה, אדם שזכה שתמיד חכם אמיתי בעל הבית שלו, זה ברכה לבית, זה ברכה לבית, ואז מיד נעשה נס נמשך מהבאר הזאת, לכל אחד תעלה עד הבית שלו, אז נהיה שפע, אין צמצומים, ואז התחילו לזרוע, לחרוש, לשקוט, לגדל, ויצא להם דור חדש, עולם חדש, שפע גדול, פרנסה גדולה, רווחה גדולה, וממש יתד יש מאה גדולה מאוד, ואחרי כל הדברים האלו, הגיע 3 שנים אחרי, שמרחם הלבן, ונולדו לו 3 בנים, הראשון בעור, מי זה בנו? בלעם בן בעור, נכון? ובלעם הנכד שלו, אבל זה מחלוקת, תמיד בקבלה זה מחלוקת, תרגום יונתן וזוהר, זה אומר, בלעם ברברד לבן, ויומד יהיו גופה לבן, זה אני לא יודע, אבל מי שרואה סדר הדורות, ממש מה שרואים שזה נכד שלו בלעם, מאור עוד יש את השמות משונים, כמו משהו מהירח, אבל בכל אופן, גם שם, ואז זה מסביר על סוף הפרשה, וישמע יעקב דברי בני לבן, מאשר להבין מזה מפונות בו הבנים האלו, היו לו 3 בנים האלו, היו נחשים גדולים, כמו אבא שלהם, אבל למה משורש נחש יש לספר, תפוח לא יצא קוץ, מקוץ לא יצא תפוח, כל המוליד הוא דומה לא מוליד, זה הסיבה שהרמב"ן כתב עוד כמה גאונים קדושים, שבאותו עניין שבינו לבנה צריך תמיד שיעשה תשובה שלמה גדולה לפני אותו עניין, כדי שאם יוולד יהיה קדוש, יהיה רעבד אליה ולאה, ברא שקיימה, ברא צדיקה וכו'. היו אומרים, דילדה אימה תליד כבר בתיה, מי שכבר זוכר שתתעבר, שתלד כמו בר בתיה, מי זה בר בתיה? משה רבנו, אבל לכן זה הדרך, לכן זה הדרך לא רק בר בתיה, אלא כל מיני גדול העולם, היו מברכים שיזכו לבנים קדושים כמוהם, בגלל הכוח ההתקללות שלהם בעם, איך היו מרימים את העם, טיסי נירוח, איך היו מחיים את הנפשות, איך היו מחיים את כל הכלל בצורה פילי פלאים, משתבח שמו, אז יוצא שבשבוע הזה, תמיד מתעורר כל העניין של הזיווג של עם ישראל, למה? כי זה האבות הקדושים, פה נולדו עם ישראל, גם הזיווג של יעקב, וגם לידת כל אחינו בית ישראל, כל אבותינו, השבטים הקדושים, וכל העניינים, וגם הפרידה של יעקב מלבן, איך כתוב שם אצל אברהם? אדוני אמר אל אברהם, אחרי פרלות מימו, אז אומר בזוהר, מי גרה שבהשם אמר אל אברהם, אחרי פרלות מימו, ללמדך שכל עוד שלות ליד הצדיק, כל עוד שיש רשע לידו, אין גילוי שכינה, רוצה גילוי שכינה, חייב שיהיה ניקיון, נקיב את האור, ואדוני אמר אל אברהם, אחרי פרלות מימו, אחרי דייקה, וזה זכות גדולה מאוד, לכן אשרי אדם, שהוא תמיד שקול ומנוי וצלול, אבל ביותר בימים כאלה קדושים שמנצל את הזמן, בזמן חזי הצטרופי, השתבח שהוא נמשוך שפע ברכה, בישועה לעולם.
טוב, לכן זה זמן שמסוגל, כמו שאמרנו ברשש, אז נסגור מעין הפתיחה, שכל שנה שמגיע מאורע מסוים, זה לא רק שהיה מאורע, אלא הוא זמן מסוגל, דווקא מינה למשל. עכשיו ניתן לכם את החלק של חגיגה שמבין דבר מתוך דבר. מה הבנתם מכאן? למשל אדם שעוד לא נפקד בבנים, שהשבוע מסוגל לפקוד בבנים, מי שהגיעו הבנים או בנות לפרקן, מסוגל השבוע לפקוד אותם בזיווג, מי שנתקע עם משהו בינו לבין השעוד לא מסתדר, כל דבר אפשר למשוך שפע רוחני, להחיות את המצב הגשמי, ומתוכו למשוך ישועה, הבנתם? נכון? באים לי ומורים פשטייסט, אז זה מפתח של הכל, נמצא שתמיד בשבוע שבייצא, יש משהו מעניין, אפשר אולי לצרף לזה, זה הברכה יפה, זה גם מאבא, כמו שאמרתי לכם, זה מאבא, לבוא שלום. לפני הרבה שנים, אולי איזה 18 שנים, נראה לי איזה 18 שנים, ישב בשבוע הזה, אבא עם עטרת ראשנו, גאון רבי מאיר מזוז, ראש ישיבה הקדושה שכיסר הרמים, ישבו בשבט רעים, היו מחליפים כמה דברי תורה ביניהם, ואז אני זוכר איזה נושא עדין על הפרק, והיה צריך כובד ראש שתי גדולי ישראל, נועצו ביחד פנים לפנים, ובבית של רבי מאיר מזוז זה היה, ואז אמר ראש ישיבה משהו, לא משנה, לא מעניין עכשיו, רבי חיזק את דבריו, מתוך נקודה, זה היה ממש מתאים, מה העניין, אין עניין לפרט, אבל זה ממש מתאים, ואז הבא אמר לו הרב ישים לב, שבפרשת ויצא, אין שום הפסקה, אפילו הפסק אחד אין, פרשה פתוחה, סתומה, אין שום דבר, יש רצף אחד, באמת מי שבעל קורא יודע מה אני מדבר, מי שלא, לא מרגיש את זה, מי שעוקב אחרי בעל קורא בחומש, הוא לא יודע מה אני מדבר, מי שרגיל לקרוא בספר תורה, אז החומש מונח לו במוח, אז רואה את השורות, כל אין פרשה שלנו כמה וכמה הפסקות, פרשה פתוחה, אז עד סוף השורה, פרשה סתומה, אז יש לך רווח של אותם אותיות, ואז הוא ממשיך. אבל, ויצא, אין הפסקה אחת. בדיקו את זה, רצף, נשימה אחת ארוכה, רצף. מיציאת יעקב מבית הוריו, שליחות שקיבל מאביו, שליחות שקיבל מאמו, כדי שתי שליחויות. אביו אמר לו, לא תיקח אישה מבנות כנען, קום לך, פדי נערן. אמא אמרה לו, ברח לך אל הבנה הלכי חרנה. ברח, לברוח. כלומר, אמר לך בפני עצמו. סתם דרך אגב, מאמר מוסגר, אני שמעתי שאלה גדולה. ולא ידעתי ליישב את זה. אולי אתם תיישבו את זה. אולי אפשר ליישב. אתה רואה שאני עכשיו מדבר, מתוך זה מתנוצץ. ויראה שמגרום החטא. איזה? שנמנע מכיבוד הורים. אבל זה שהוא הלך בשליחות, זה עצמו כיבוד הורים. הוא הלך בשליחות של אבא שלו, שליחות אמא שלו, וכל רגע שהוא שם זה מצווה. אז זה עצמו כיבוד הורים. איזה חטא? בכל אופן אבל, הזמן מסוגל. הרצף גם זה סימן המילטה, הרצף שיש בחומש, זה גם סימן, הרצף של הישועה, של השפע, של הברכה. לכן סימן טוב השבוע הזה, לבקש רחמים בכל מה שצריך, לכבודו יתברך שמולד. בשבוע הבא, לעשות זה, לדקק את הקליפה, למוח אותה ולבטש אותה ולעלים אותה. שבגבר ישראל. וזה הכוח של שבוע הבא. תמיד בישלח, זה דיד הנצח, זה כוח של ה... גברת קרן הקדושה. טוב, עד כאן בהברכה היומית.